רוצה לשמוע את דחס, עשינו שני טיסות רק עם... רומן. מה? 1028. עשינו רק שתי טיסות, שלוש טיסות. עם הורדה? עם הורדה. רגע, זה... אנחנו לא... אני מחזיר את זה לפה. זה אסור, זה נראה שבוע. זה... אני גם שם את זה. בינתיים. זהו, זה איקסים. אני רואה שזה פסול באמת. מה אתה אומר?